אז מה המצב חבר'ה, וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש של רועי יוטיוב. והיום אני עומד להראות לכם איך למחוק חשבון ג'ימייל שאתם לא צריכים מפלאפון שיאומי רדמי נוט 4, כמו שאתם רואים כאן בתמונה, במספר שלבים קלים מאוד. אל תשכחו להירשם לערוץ ולתת לייק, ואנחנו עומדים להתחיל. אוקיי, אז בלי יותר מדי דיבורים, בואו נתחיל בסרטון. הדבר הראשון שאתם צריכים להיכנס אליו זה הגדרות. כשאתם נמצאים בהגדרות, תרדו עד לחשבונות. פה תיכנסו לחשבונות אחרים, לגוגל, ופה יש לכם את כל החשבונות שלכם. תעברו לחשבון שאותו אתם לא צריכים, תלחצו עליו. פה יש לכם עוד, ותלחצו על העוד, הסר חשבון, ועוד פעם הסר חשבון, שצבוע בכחול. וזהו, החשבון הזה נמחק מהפלאפון שלכם. אל תשכחו להירשם לערוץ ולתת לייק, ויאללה ביי.